מה המצב חברים? ברוכים הבאים לעוד פרק בסדרה אשכנזי מכין דג אדום חריף. אז הייתי בסשן דייק בצדרה חופשית, חזרתי עם הבורי טופדו, חזרתי הביתה, ניקיתי אותו, הכנתי מלא תבלינים, ירקות, רסק עגבניות, טיגנתי בצל, שום, פלפל חריף, פפריקה מתוקה, פפריקה חריפה, פתחתי אותה בשמן, הוספתי את הדג, הוספתי מיץ לימון, בזיליקום, טימין, עוד תבלינים, נתתי לכל להתבשל 20 דקות, 25 דקות ולהצטמצם ככה טוב טוב טוב, הכנתי לי בצד אורז לבן, יצא פצצה,